עיצוב זה בעצם הפרמטר שהוא הכי חשוב שקונים משהו שהוא קשור לבית. עכשיו, עיצוב עולה כסף, נכון? יש מעצבים, יש חומרים, יש אנשים שעושים אומנות, לא? זה צריך לשלם לחבר'ה האלה. אחר כל זה דבר יקר, אם אני רוצה להיות מעוצב, אני כנראה יהיה גם מאוד מאוד יקר. אלא אם כן, אני אוריד עלויות במקומות אחרים. לדוגמה, בואו נחליט שאתם יודעים שאתם מקבלים רהיטים הביתה, בדרך כלל רהיטים שמגיעים סבלים, הם מורכבים, ויש אנשים שכנראה משלמים להם משכורת להרכיב אותם, נכון? בואו נגיד שאנחנו מורידים את עניין ההרכבה. כן. מי עושה את ההרכבה? רואה. יש חבר'ה במחסן, מחסנאים. לא רק, לפני המובילים. מחסנאים, אתה בא כאילו, יש את המחסנה שהולך להרימה, יש לו רכב, הוא הולך למספר A3, שם את הזה, מביא את זה לקופה, יש פה דלק, יש פה עניין של מסועים, יש פה עניין לזה. בואו נחליט שהמחסנאים זה מי? אנחנו. מישהו משלם לנו? לא. הורדתי. עכשיו, יש בדרך כלל גם את אלה שמביאים לנו את הרהיטים הביתה. אומרים לנו תהיו בבית מ-3 עד 10 בלילה. נחיל את אלה. שלום, שלום, כן? בזק, כן. אנחנו נגיע לך מ-8 עד 2, הבנתי, אז לקחת יום חופש. מי מוביל? עכשיו, אם הורדתי את העלויות פה, והורדתי את העלויות פה, והורדתי את העלויות פה, והשקעתי בעיצוב, אז נתתי ללקוח את מה שהוא הכי רוצה בעולם, במחיר הכי נמוך שיש, ואני מדבר על אחד הקלאסיקות של האוקיינוסים הכחולים ואחת ההצלחות הגדולות ביותר ברמת הכימונאות, וזה הגיע. תראו מה הם עשו. הם הצליחו להציע למי שהאנשים שהם ויתרו, מעולם לא חשבו שיהיה להם ריהוט, הרי זה ריהוט להמונים, זה ייצוג להמונים. הם בעצם הצליחו למלות חנויות באנשים שפעם לא היו חושבים על עיצוב, היו חושבים על מה? מחיר. עוד פעם עמידות? אני אומרת לעצמי. מה את עושה מרהיטים? מה? אתה לא? לא? אולי איקאה, לא מבטיחים, זה מחיר. לא, אז אני אומר כזה דבר. להנציח את הרהיט. להנציח את הרהיט. איקאה הצליחה בעצם להביא את הייצוג להמונים. איקאה הצליחה בעצם בדרך זה שהיא הורידה את שלושת הדברים האלה, להציע לנו מחירים, רהיטים מעוצבים ומחירים שאין בכלל מתחרים. עכשיו שתבינו, זאת הרשת הכי מצליחה בעולם, זאת אומרת, המתחרים בכלל לא יכולים להגיע אליה. אגב, דיברת על התחרות, והסיבה היא כבר יתרון לגודל. כשיש לך יתרון לגודל, אתה קונה יותר בזול, אתה מתמחה בתפעול שלך, ומאוד מאוד קשה לחכות אותך. ואיקאה היום נמצאת במצב שכאילו, תשמעו, הם פשוט כבשו את העולם. הנה אוקיינוס כחול. הנה אוקיינוס כחול, זאת חנות שמציעה התמחות בעיצוב ומחירים נמוכים. עכשיו הם אומרים למתחרים, נראה אתכם.